רשת א' של כל ישראל מגישה אקדמיה באלף. עם מנקודת מבט הערבים היחידים והמדינות והארגונים, היהודים די חלשים ואפשר להמשיך לעשות הסתננות ופיגועים ולהתכונן לסיבוב הבא. ובאמת התחילו יותר ויותר לדבר שיהיה סיבוב הבא. אחרי מלחמת העצמאות ב-49 לא דובר על הסיבוב הבא, אבל כשהערבים ראו את חולשתנו, להבדיל, כמו שעכשיו אחמדינג'אד או אחרים, או אני יודע, היתולה, זה ראש, אומר, עוד מעט ישראל טיפול. אני שואלה, מה פתאום הוא אומר את זה? אז כמובן זה תעמולה והכל. אבל בין היתר, הוא רואה את התפקוד הלקוי בלבנון השנייה. זאת אומרת, הם אומר, ואפילו אני לא חושב שישראל טיפול, אבל לפחות זה ממריץ אותם ליזום מלחמה. עכשיו תשמע, אנחנו בכל זאת ניסינו לעשות משהו. הרי היהודים, לא היהודים, בני אדם, לא מטומטמים, אומרים, סך הכל, יש כאלה שאומרים, טיפשים, עלובים, לא נכון. אנשים הם בינוניים ומעלה. זה גם, אפשר להגיד, עקומת גאוס. והתחילו לחשוב מה עושים. אז קודם כל, ממלחמת העצמאות, ועד התקופה הזאת, כמעט אפשר לומר עד היום, את בעיית הגבול ואת החסימת הגבול, דיברנו כבר בפגישה הקודמת, או לפני הקודמת, שהיה גיוס בלתי סדירים, אבל לא רק. הקימו יחידות מיעוטים. יחידת המיעוטים נקראת יחידה 300, של בדואים, דרוזים, צ'רקסים, והחברה האלה תפקידם היה באמת להסתובב לאורך הגבול ולמנוע חדירות. אחר כך הקימו את משמר הגבול, ודוד שלטיאל, שפיקד על ירושלים בחלק מלחמת העצמאות, היה המפקד הראשון של משמר הגבול. הקימו גם משמר גבול. חוץ מזה, אחרי תל מוטילה, כבר תל מוטילה זה מאי, כבר אוגוסט 51, הקימו יחידה יהודית ראשונה לטפל בבעיות האלה של פעולות גמול, מערבים, גישושים, והיא יחידה 30. את יחידה 30 הקים משה דיין, כשהיה אלוף פיקוד, היה אלוף פיקוד דרום. למשל, ליחידה 30, כמו ל-101, שהיא זאת שעשתה את המהפכה, היה נשק לא תקני, הם בעיקר הסתובבו בבית ג'וברין, שאז קראו לזה המערב הפרוע, בית ג'וברין, האזור שקרוב להר חברון, ואנשים, היו כמה אנשים, המפקד היה חיים דים, שני מפקדי המחלקות היו אהרון קמרה, איש ירושלמי ידוע, ובני ענבר, לימים נדמה לי תת אלוף, אבל הם עשו סיורים ועשו, אבל זה עדיין לא הייתה מהפכה. אפשר להגיד שהמבצע הגדול שלהם, שדווקא הביא לתוצאות שליליות, הם הלכו לפטרה. הם הראשונים, כמה שידוע, שהגיעו לפטרה, אבל הפעם במסגרת צהל, זאת אומרת, באופן מאורגן, ב-1951 כבר, זה אנשי יחידה 30, ויותר מאוחר, עוד נגיע לזה, הר ציון הלך, אבל אחרי הר ציון כל מי שניסה נהרג שם, ותוצאות ללכת לפטרה לא היה, ועל זה גם השיר, שאחר כך גם לא נתנו לשיר אותו, על הסלע האדום. בסופו של דבר, אחרי שנה, בערך היחידה פורקה, במקום משה דיין, שעבר להיות אלוף פיקוד צפון, חיים צדוק נעשה אלוף פיקוד דרום, וזה לא עניין אותו והיחידה פורקה. לפני שאנחנו מגיעים ל-101, הייתה עוד פרשה שאני אעמוד עליה בקצרה מאוד. והיא כבר בינואר 53, זאת אומרת, אנחנו מגיעים ל-101. בינואר 53, גדוד של גבעתי, בפיקוד איש פלמח, שגם בזמן הפלמח הוא היה ממפי ופיקד על שיירות, בשם ברוך גלבוע, נשלחה לפעולת גמול. בפלמה. פלמה זה כפר ערבי קטן על יד קלקיליה. ובקבוצה הזאת, אפשר להגיד, פלוגה מוקטנת, זה בעיקר היו לא אפילו חיילים, אלא היו מפקדים, זאת אומרת, ממ"מים, ממק"ף, טובים במונחים של אותם ימים. וכשהם הגיעו עד פלמה, קרוב לפלמה, היה איזה ערבי שיצא בלילה לעשות את מה שבני אדם עושים כשהשירותים לא בבית, במילים אחרות יצא להשתין בלילה, שמע איזה רחש, לקח את רובי הצייד וירה כמה כדורים, והפלוגה
נסה אל מעבר לגבול. זה נחשב לביזיון כש... תראה, תל מוטילה זה ביזיון, אבל זה מורכב, יש פה, יש שם. בדרך כלל ביזיון, ביזיון זה משהו מצומצם, קטן, ממוקד, כמו פלמה. זה כמובן לא היה מקובל, ואותו כוח, אותם מפקדים, כעבור יומיים הלכו עוד פעם לפלמה. אבל הפעם הירדנים חיכו להם, מה שנקרא המשמר הלאומי של הירדנים, ירו קצת, אף אחד לא נפגע, ושוב לא דבקו במשימה וחזרו אחורה. ואז אמר במשה דיין את המשפט המפורסם על בריבוע לא מקובל. רוב הדברים של אז לא מקובלים היום. משה דיין ריכז בערד את המגדים ומעלה של צה"ל. משה דיין ב-53 הוא כבר ראש אג"ם, זאת אומרת מספר שניים, הרמטכ"ל הוא מקלף, ואמר להם, חברים יקרים, אסור לכם לחזור בלי ביצוע המשימה, אפילו עם 50% הרוגים. אתה יודע מה זה 50%? ואם היום לפעמים אתה בא בטענות, נגיד בלבנון השנייה, כמה נהרגו בסך הכל, וההורים השקולים, ואחרים, והחברים, והפגנות. בא לך סגן רמטכ"ל, לימים רמטכ"ל, שר ביטחון, כמעט ראש ממשלה, ואומר 50% הרוגים. כי האלטרנטיבה בעיני דיין, ואני מסכים, זה שלא תהיה מדינה. זאת אומרת, צריך לבצע את המשימה. צריך לבצע את המשימות. ולמה לא ביצעו את המשימות? וזה האחרון, ההיסטורי הכללי, לפני שאנחנו מגיעים למהפכה של המאה ואחד. כי יש לנו בתולדות מדינת ישראל את האליטות הצבאיות הבאות. יש הפוש, שזה שנות ה-30, ביצוע המשימה. וחלק גדול מהם לצערנו נהרגו בכ"ג יורדי הסירה, חלק מהאליטה של הפוש. הפוש פלוגות השדה. פלוגות השדה. שפיקד עליהם יצחק שדה. יש לנו את הפלמ"ח, שהפלמ"ח במלחמת העולם השנייה, כשהריב היה עם הפלמ"ח, ילך, יתגייס לצבא הבריטי וילך לאירופה, הוא יישאר בארץ. זה הכשרות שחצי מהזמן מכשירים את עצמם לעבודה חקלאית ועובדים בחקלאות, חצי מהזמן עקרונית, מעשית יותר מחצי מהזמן, וחלק עוברים איזה שהם אימונים, אבל הצד הוא לא, הדגש במקרה הזה הוא לא אם האימונים טובים או לא טובים. הדגש במקרה הזה שהמשימה החשובה היא להקים קיבוץ, זאת אומרת משהו נקרא לזה אידיאולוגי, לאומי, כלכלי, ואם זה מתנגש אחד עם השני, כמו בקרב נבי סמואל שדיברנו בסדרה הקודמת, עדיף, זה ביטוי של אותם ימים, לא לכבוש את הפיסטין, פיסטין זה קצה הגבעה, מה זה חשוב נבי סמואל? אז ביג דיל נבי סמואל, עדיף לא לכבוש את הפיסטין, כדי שיהיו לנו אנשים שיקימו את קיבוץ יפתח, שיקימו קיבוצים אחרים, ואם אנחנו נתעקש על הפיסטינים, אנחנו נחסל את מיטב הנוער, ומי שישתלט זה כל יושבי כסית למיניהם, ואפילו אם תקום מדינה, אין המדינה שתהיה. אתה אומר את זה בטון של ביקורת, ואני מבין את זה, של חוקר, של היסטוריון. אנחנו שנינו קראנו את אנשי של קבק, ואחד מהדברים שמספר המגד מומי שאולי על הוראותיו של הגנרל פנפילוב, על הקרבות להגנת הדרך אל מוסקבה במלחמת העולם השנייה, מול הצבא הגרמני התוקף באותו שלב, נצור את החייל. בקרב נצור את החייל, מפני שאין לך חיילים אחרים. אם האם בנות הברית היו נוצרות החיילים שלהם בנורמנדי, וזה היה קרב קטלני שבקטלני. היטלר עד היום היה, לא עד היום, כבר אמת. מה שמסופר באנשי פמפילוב לא היה ולא נברא. זה סיפור תעמולה, שכמעט הייתי אומר, ככה קצת בהגזמה, כתבו אותו בקיבוץ מרחביה. כשאתה קורא היום את התיאורים של מלחמת העולם השנייה בברית המועצות, סטלין הקריב, מיליונים הוא הקריב, פתאום לוקחים את אנשי פמפילוב כאיזה משהו שמייצג, לא מייצג שום דבר. מצד שני, צריך להודות שאחד מעקרונות המלחמה
זה שמירת הכוח. זה נכון, זה שמירת הכוח. אבל אם אתה שואל אותי, מהו קרב הסמל בתולדות, נקרא לזה המלחמות, זה הספרטנים בתרמופילאי. היו 300 איש, הם ידעו שהם ימותו, ספרטה הקריבה אותם, לרבות את המלך, שהוא היה הגנרל חשוב מאוד, כדי לבלום את הפרסים ולמנוע את השתלטות פרס על יוון. מה שניצח בתרמופילאי היו תנאי השטח. היו המצוקים, והיה רצועת החוף הצרה שהפרסים בטמטומם נכנסו אליה ללא מודיעין, בלי לדעת לאן הם נכנסים. וחוץ מזה השלוש מאות שעצרו אותם. וחוץ מזה השלוש מאות שעצרו אותם. נכון שתנאי שטח, תמיד תנאי שטח. הדבר הזה שנקרא תנאי שטח קיים תמיד, זה נכון. אבל מצד שני, עוצרים את המעבר, הפרסים יכלו לעבור. והפרסים לא עברו. אבל הנקודה היא, לא היא מה היה היסטורית, הנקודה היא מהו הסמל. והסמל של המלחמות זה הנכונות של הרוסים בקרב בורודינו עם נפוליון לשבור את השדרה של נפוליון, ולמרות שהוא הגיע למוסקבה, כמו שכתב גם טולסטוי מלחמה ושלום, עם גב שבור וברח ממוסקבה. והנכונות אחר כך של הרוסים לעצור את היטלר 60 קילומטר ממוסקבה, כשהקריבו המונים. וכל עניין אנשי פמפילוב זה בדיחה תפלה, זה אולי גם הזיק לתרבות צהל. אני בא ואומר כך, הכלל המרכזי של המלחמות זה ביצוע המשימה. את המשימה צריך לתכנן חכם, צריך לתכנן משולב, צריך לתכנן בהתאם ליעדים, אבל כשהגענו לקרב צריך לבצע אותו. וצבא שלא מבצע את המשימות משיקולים של מה שאתה אומר שמירת הכוח, כמו בשמיני באוקטובר ביום הכיפורים, ולפי דעתי תכנון מלחמת לבנון השנייה, התכנון שלה הוא אנשי פמפילוב, הוא שמירת הכוח. קח את הטייסים, הטייסים מרחוק, מה שנקרא אש מנגד, ישלחו טילים וכל מיני תותחים על החיזבאללה, והחיזבאללה הרימו ידיים. עשו את זה ולא הרימו שום יד. עשו את זה ועשו לנו בית ספר. זאת אומרת, אתה צריך לבצע את המשימה. אתה צריך לתכנן אותה טוב. אתה צריך לתכנן אותה שימותו הכי פחות אנשים. אבל אתה צריך לבצע. עכשיו, משה דיין אמר מה שאמר, ולפי דעתי הוא צדק, אבל זה שהוא צדק, זה לא אומר שמשה דיין עצמו ידע לבנות צבא כהלכה. כי זה, הוא הבין, תראה, יש אנשים שהבינו יותר, הבינו פחות, אבל תראה, אני יכול להגיד לך, התחלנו את הסדרה הזאת עם בן גוריון, אז אני אספר לך משהו על בן גוריון. פחות או יותר בתקופה שאני הריינתי אותו. ואני אז עשיתי עבודה על ההסתדרות בזמן המדינה. זו הייתה עבודה שהוזמנתי על ידי הוצאת ספרים המובד. כמובן נגנז, כי זה היה ביקורתי מאוד. אני לא אומר לצערי או לשמחתי, אבל כל מה שכתבתי צדקתי והם לא רצו לפרסם. ובין היתר עסקתי בפירוק הפלמ"ח. ודווקא אני אז, כאחי בפלמ"ח, נטיתי לפלמ"ח. אז עוד רוב הדברים שידעתי זה תעמולה של הפלמ"חניקים. ואני בעצמי באתי מהשמאל. ואז אני נפגשתי עם בן גוריון, למה הוא פרק את הפלמ"ח? ואני בין היתר אמר מה שאמר, לא חשוב עכשיו לנושא שלנו, אבל אני שואל אותו, תגיד לי, יגאל אלון, היה מפקד טוב? אומר לי בן גוריון, שיגאל אלון סיפר צ'יזבטים וידע לאכול תפוחי אדמה בקומזיצים. אז אמרתי לו, אז מי לפי דעתך היה מפקד השדה הטוב ביותר? אנחנו מדברים 1970. לא 73-74, הרי ב-73 הוא מת. הוא אמר אריק שרון. חלק מתרבות צהל וחלק מתרבות המדינה, זה מלחמת הפלמחניקים באריק שרון. והשאלה הנשאלת, מי יזכה בתהילה? האם התהילה של הצבא טוב, שלפי דעתי הוא לא טוב? תראה, זה מין הפוך על הפוך על הפוך על הפוך. הצבא גרוע, אבל חושבים שהוא טוב. אם חושבים שהוא טוב, מי הקים אותו? ואז באים הפלמחניקים ואומרים, אנחנו. אבל הופיע אריק שרון. ואריק שרון הוא באמת סוי גנריס. זאת אומרת, הוא סוג לעצמו. הוא באמת סוג לעצמו. נכון שרבים לא אוהבים אותו. פעם הימין מאוד העריץ אותו, ואחרי גוש קטיף שונאים אותו. פעם השמאל מאוד שנא אותו, לפחות שנא אותו אחרי שהוא הצטרף לליכוד. ואחרי גוש קטיף, השמאל דווקא, אפשר להגיד, נוטה לו איזה חזק, מאתרג אותו. אריק שרון, היו לו הרבה מגרעות, חי, אבל אריק שרון הוא בהחלט
בתולדות, לא הביטחון, תראה, בתולדות ביטחון ישראל ככלל, ארבעה אנשים השפיעו יותר מכל אחרים. אני אומר, השפיעו לא בהכרח לטובה, אבל השפיעו. בן גוריון, משה דיין, יצחק רבין ואריק שרון. אבל מארבעה אלה, איש הצבא, הצבא, הבולט ביותר, זה אריק שרון. עם רשימת האנשים ששומעים אותך עכשיו, וקופצים ואומרים, רגע, אני יכול להוסיף כאן עוד 10-20 איש, ועוד פעם הוא תוקע לנו את אריק שרון, הולכת וגדלה. קודם כל, הביקורת על אריק שרון, לפי דעתי, היא ביקורת פוליטית. זאת אומרת, אלה שמתנגדים לאריק שרון, כמו מאיר פעיל, נניח, אחד האנשים הבולטים, היא מסיבות פוליטיות. הקיבוצים, למשל, לא כל הקיבוצים, אבל נגיד, שומר הצעיר, או נגיד, אנשים שהם שמאלנים היום, הם בדרך כלל הרבה שנים, אפשר להגיד, עברו אינדוקטרינציה נגד שרון, שהוא מסוכן וכיוצא באלה. תראה, אריק שרון, אני אצטט את האלוף ישראל טל. אלוף ישראל טל, טליק, שפעם היינו ביחסים מאוד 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 קרובים, אז השיחה שהייתה לי עם בן גוריון, הייתה לי עם טליק אחרי יום הכיפורים. אחרי יום הכיפורים, טליק ביום הכיפורים היה גם ראש אג"ם וגם סגן רמטכ"ל, והיה לו ביקורת קשה מאוד על רוב אנשי הצבא ביום הכיפורים. הייתה לו טעות קטנה שגם עליו צריך לעשות. הוא את עצמו לא ביקר, ואני היום מבין שהוא טעה, וכשהתחלתי לבקר אותו, הוא ניתק מני מגב ואמר לי, תקעת לי סכין בגב. נו, זה ברור, כי ידידים אסור לבקר לפי התרבות שלנו. נחזור לאריק שרון. אמר לי טליק את הדבר הבא. אריק שרון הוא מפקד טקטי טוב. יש עוד טובים. יש קהלני נניח. יש דורון רובין. יש עוד אנשים מפקדים טקטיים בכל התקופת אפר. הוא מפקד אופרטיבי. זה מה שאמר בן גוריון, מפקד השדה הכי טוב שהיה בצהל אי פעם. הפעם זה לא בן גוריון, הפעם זה טליק. וטליק נחשב, אם אפשר לומר, לאינטלקטואל בתולדות צהל. והוא מפקד אסטרטגי איום ונורא. והפיקוד האסטרטגי האיום ונורא שלו בא לידי ביטוי במלחמת לבנון הראשונה. ואפשר לבוא ולומר שאריק יש לו, הוא בכל זאת מפיק לקחים, יותר מאחרים, ואחת הסיבות שהוא ניהל את האינטיפאדה השנייה כמו שניהל, יותר בלימה מה שהתקפה, ואחר כך הלך לפינוי גוש קטיף, זה הלקחים מכישלונו במלחמת לבנון הראשונה. אבל זה כבר לא היה מהלכים צבאיים, אלא יותר מהלכים מדיניים או מקרו-אסטרטגיים. בוא נחזור לאריק שרון, שהוא הלב של המהפכה שהייתה ב-1953. בכל מקרה, אריק שרון הגיע למלחמת העצמאות כממקף גדנה. ממקף גדנה בסך הכל, איש מושב כפר מלל, משפחה אינטלקטואלית, מהפכנית, וביחסים רעים עם שאר אנשי המושב, גם משפחה יוצאת דופן, קשוחה מאוד, והוא ממקף גדנה בסך הכל. כשמתחילה המלחמה, מיד, בניגוד לפקודות, כי אז עוד לא חשבו שיש מלחמה, עוזב את הגדנה ומצטרף לגדוד 32 שפיקד עליו צביקה גרמן בחטיבת אלכסנדרוני, שהיא חטיבת השרון בין, אני יודע, חדרה לפתח תקווה. חייל שהיה ממקף גדנה. ועד מהרה נעשה סמך ממם, הוא זה שאז בתקופה ההיא פיתח את תורת הלחימה במערבים. כשהוא עשה סיור באזור קלקליה, נתקל במערב, ירו עליו, הוא הסתער על אלה שירו והרג אותם, וזה עד היום התורה איך לפעול נגד מערבים. סגן ממם אריק שרון לא עבר שום קורצינים. אריק שרון לא עבר בצהל שום קורס, חוץ מקורס קמנים. עכשיו, הייתה התקפה במרץ על מקום שנקרא ביר עדס. שם שוב, באזור מזרחית למגדיאל. כן. והממם לא תפקד, והממפי לא תפקד, והסמך ממם הוא זה שהושיע את ישראל. הקרב המפורסם ביותר של אריק שרון היה מבצע בינון א', שזה התקפה הראשונה על הטרון ב-25 בחודש מאי 1948, 10 ימים אחרי הקמת המדינה,
כשאריק שרון היה צריך להוביל את כל חטיבה 7 לטרון ולפרוץ את הדרך לירושלים, בסופו של דבר, הכוח היחיד שהיה במקום שנקרא ביר חילו, ממש מתחת למנזר, ומפה ומשם לא עשו כלום, הוא האחרון שנסוג, הוא נסוג עם בטן פתוחה, הסיפור התפרסם, לא חשוב, ואחרי שהוא, אפשר להגיד, עברי או החלים, אז הוא נעשה, במלחמת העצמאות היה מין תפקיד כזה של ממם מודיעין וסיירים. עכשיו, כבר במלחמת העצמאות התברר שלאריק שרון יש כישרון נדיר, שלרוב האנשים אין, למרות שהם מכחישים אותו, מה שנקרא איש שטח. אריק שרון הוא איש שטח. אין רבים כאלה. אנשי השטח שאנחנו נגיע להם בסדרה, ברובם הם בדואים. הבדואים נולדים בשטח, חיים בשטח ומכירים את השטח. היהודים לא חיים בשטח. היהודים חיים בערים, והם יכולים, הם מסתכלים מהמפה, הם לא מבינים, אפילו שהם קוראים. רוב מפקדי צהל וראשי צהל רואים מפה, לא מבין, רואים בה. ואחת הדוגמאות היא תכנון מלחמת לבנון הראשונה, שזה מלחמה הררית עם כבישים צרים, הכנסת 4 אוגדות שריון, בסופו של דבר 4 פלוגות שריון נחסמו, וכל האוגדות מאחוריהם. ככה אתה מתכנן מלחמה בשטח הררי? מה זה מלמד? שאלה שתכננו את מלחמת לבנון הראשונה, הסתכלו למפה ולא הבינו אותה. אחת השאלות הנשאלות, אבל הוא היה שר ביטחון. מה קרה לו? בכל אופן, שאלה מעניינת, אבל לא זה הנושא של הסדרה הזאת. אריק שרון, אחרי המלחמה, היה מפקד סיירת גולני, ובתור מפקד סיירת גולני, הרס"פ, רב סמל הפלוגתי, היה שלמה באום. סך הכל, המהפכה של המאה ואחד מבוססת על 3 אנשים שהפעילו עוד 50 אנשים. המפקד אריק שרון, סגן המפקד שלמה באום, אריק זה המנהיג, שלמה באום זה האינטלקטואל, מאיר הרציון זה הלוחם. ושלושתם אלה הם האנשים המרכזיים בשנות ה-50 עם הממנטום עד מלחמת ששת הימים. בששת הימים נגמר עידן ה-101. הטעות הגדולה של מפקדי צהל, שהם חשבו שזה ממשיך, וחשבו שאת תפיסת ה-101-890 הם יעשו גם ביום הכיפורים. ביום הכיפורים זה כבר לא עבד. אבל מה שקרה בששת הימים זה סי עידן ה-101-890. למה אני אומר ה-101-890 לפני שאני ממשיך באריק שרון ובשני אנשים האחרים? כי בעצם ה-101 כולו, ה-101 הוקם באוגוסט 1953, והתפרק, משה דיין מונה לרמטכ"ל בדצמבר 53, ובינואר, אחרי חודש, הוא פרק את ה-101. והוא מינה את אריק שרון ואת האנשים המרכזיים ב-101, להיות מפקדי גדוד 890, הוא שם את רוב המפקדים הקודמים, והוא עשה, משה דיין, אולי הדבר הכי חשוב שעשה בחיים, 101-יזציה של 890. 101-יזציה של 890. כן. זה בעצם לב העניין. דבר אחד קטן. יום אחד, אהרון דודי, שהוא היה סגנו של אריק שרון ב-890, אבל דודי היה מהצנחנים הקודמים, אחד היחידים שנשאר, כמפקדים, חיילים נשארו, אבל מפקדים. אומר לי פעם אהרון דודי, מה אתה נטפל ל-101? בסך הכל כנופיה. בסדר, יכול להיות שכנופיה מאיזושהי בחינות ששמאל ימין ואיך מתלבשים ודברים כאלה, אבל הכנופיה הזאת עשתה את המהפכה. זה מה שאמר גריבלדי, תנו לי 1,000 איש. הוא לא אמר תנו לי את גודריאן או תנו לי את פון מנשטיין. תנו לי 1,000 איש, אני משחרר את איטליה. מאה אנשי המאה ואחד, יש עוד שהצטרפו ונוספים ופה ושם ואחרונים. סך הכל בין 50 ל-100 הם עשו את המהפכה, והם היו בסדר, כנופיה, אבל של אנשים עם מוטיבציה. בלי הכשרה צבאית ברובם, בלי אימונים, בלי בגדים צבאיים, בלי נשק תקני, לא הפרו פקודות בלי סוף. אריק שרון בזמן ה-101 הוא עמד למשפט. ולא טיפול מהכיסא, אם אני אספר לך שהשופט היה חיים ברלב, ואז אתה שוב רואה את המאבק, נגיד... החשבונות גם. אחרי מלחמת יום הכיפורים, מלחמת הגנרלים. ובכן, אריק שרון, אחרי מלחמת העצמאות, עובר קורס קמנים. כל הביג דיל בין 21, מה זה בין 21 היום? אתה לא נותן לו לעבור את הכביש בלי לתת לו יד. אני אומר בהגזמה.
גמר קורס קמנים ונעשה קמן פיקוד מרכז וקמן פיקוד צפון. היום קמן של פיקוד זה אלוף משנה. אני יודע, בן 30, אני יודע בן כמה. בן 21, קמן, אני יודע, לא זוכר, אני לא יודע איזה דרגה הייתה, לא סגן או סרן, בלי שעבר קורסינים. זאת אומרת, לא קלקלו אותו. אני מניח גם לא למד שום דבר בקורס קמנים, כי הוא היה שטח יותר טוב מכל מפקדה. ומה למדו בקורס קמנים? שטח. עכשיו, הוא נעשה קמן פיקוד צפון, מרכז ופיקוד צפון. ופיקוד צפון באותו זמן היה משה דיין. עכשיו, שים לב, את המהפכה לא עשו קיבוצניקים. קיבוצניקים יש להם זכויות רבות מאוד, אבל הבעיה של הקיבוצניקים שממושמעים, הם חלק מקולקטיב, ובקולקטיב גם עברו אינדוקטרינציה וכיוצא באלה. העירונים לא עשו את המהפכה, כי העירונים ישבו בכסית, את העירונים מעניין. החומר שעשה את המהפכה זה מושבניקים. והמושבניקים הם אנשי שטח, הם אינדיבידואליסטים, והם אנשים קשים. ובאמת, אם אני שופט נכון בתולדות צה"ל, המפקדים, אפשר לומר, השורה הראשונה, הראשונה, עד עידן ישיבות ההסדר, זה המושבניקים. הם באמת האנשים הקשים ביותר. הפגישה בין המושבניק מכפר יחזקאל למושבניק מכפר מלל בסיירת גולני, היא זאת שיצרה את ה... אפשר להגיד את החיבור. וכשאריק שרון הלך להיות קמן פיקוד צפון, הוא נפגש עם מושבניק נוסף. עם איש נהלל, משה דיין. והפגישה הזאת היא פגישה קריטית לתולדות מדינת ישראל, המזרח התיכון, ומה שקשור למזרח התיכון זה גם העולם כולו. מה לעשות, למרות שזה נשמע בומבסטי. משה דיין, כאלוף פיקוד, אמר יום אחד לקמן שלו, אריק שרון, טוב היה להיפגש עם איזה קצין ירדני. כעבור כמה שעות, אריק שרון חטף, עבר את הגבול, חטף קצין, והביא אותו למשה דיין. זה התפרסם בכל צהל, וזה אז, היום אני מניח שמי שעושה את זה, אולי נכנס לבית סוהר, אני לא יודע מה, אבל באותו זמן הוא הפך לאגדה. יום אחד, באותה תקופה, הוא עשה עבירת תנועה, ושוטר תנועה רשם לו דוח ונשען על הפגו של המכונית. ותוך שהוא נשען על הפגו של המכונית, אריק התניע את המכונית, והשוטר מצא את עצמו בזעזוע מוח חמור בבית חולים. מה שאוזי בן זימן כתב, לא עוצר באדום. הנה דוגמה, זה הדוגמה אולי הכי הכי לא עוצר. טוב, ברור שיתרו מיד מי עשה את זה, ורצו לעשות לו משפט צבאי, וברור שאני נכנס לבית סוהר לכמה שנים. אלוף הפיקוד באותו זמן לא היה דיין. אני לא יודע מה היה עושה דיין, אבל אלוף הפיקוד היה יוסף אבידר. יוסף אבידר טיפוס ירושלמי, זיכרונו לברכה, אני מניח שהכרת אותו, ואני הייתי איתו בידידות רבה. ככה יצא שהייתי, למרות שהיה מפייניק, ואני נחשב לאוכל מפייניקים, אבל אז עוד לא ידעו שאני אוכל מפייניקים, ואני גם אוכל אחרים. הייתה לי שיחה עם יוסף אבידר. ומה סיפר לי אבידר? אני ראיתי שאריק שרון חשוב לביטחון ישראל בעתיד. הוא אחד האנשים החשובים. צדק, אני לא אומר לצערי ולשמחתי. אם הוא ילך למשפט צבאי, אז גמרנו, אין אריק שרון, יישב כמה שנים, ועם ישראל הפסיד את אריק שרון כמפקד. ואני דרשתי כאלוף פיקוד, בצהל יש מין דבר שכשיש משפט זה או בית דין, או קצין שופט. ואז אם בפלוגה המ"פ, אם בגדוד המגד, ואם בפיקוד, אלוף הפיקוד. ואז באותו זמן הרמטכ"ל היה מקלף, שבסך הכל היה שנה אחת רמטכ"ל. אני לא אומר ראה אותו, אבל שנה אחת בטח לא יוצא מן הכלל, אם כי זה לא אומר שבגלל זה הוא עזב. אבל בכל מקרה, מקלף אישר לו להיות שופט. וכמובן שזה מלמד אותך מה זה משפט צבאי, מילים אחרות משפט מחור, ולא ממש ממש, כמו שלפעמים אומרים, בית משפט יקרוב הדין את ההר. ואז הוא נתן לו נזיפה בהסכם עם אריק שרון מוקדם, שהוא יפרוש מצהל. ואז קרה דבר מוזר, מה שהדתיים יגידו, אצבע אלוקים. בירושלים, מפקד חטיבת ירושלים, חטיבה 16, במלחמת העצמאות החטיבה 6, אבל אחר כך הפכה לחטיבה 16, היה מישאל שחם. מישאל שחם היה טיפוס גם סווי גנריס.
ואני גם אותו הספקתי לראיין, טיפוס מארץ הטיפוסים. לפי דעתי חיובי במידה בלתי רגילה. לא מצאתי דבר רע אצלו, ואנחנו לא עוסקים במשל שחם בכלל. הוא החליט שאת חטיבה 16, תדע לך, חטיבה 16 בסך הכל, במלחמת יום הכיפורים, וזה אני מניח שאתה יודע, מכיר גם אישית, אנשים שלה חסרי ערך צבאי לגמרי, חלק מהם לא עברו שירות סדיר, שירות חובה, חלק מהם לא ידעו בכלל להפעיל נשק, שמו אותם במעוזים, נהרגו, נפצעו, נפלו בשבי, יושבים עד היום ומקבלים טיפולים פסיכולוגיים. מישל שחם החליט להפוך את החטיבה לחטיבת עילית. מה הוא אמר לעצמו? בצדק, לפי דעתי, ניקח מגדים טובים, יהיה לנו חטיבה טובה. והוא הביא לירושלים שני אנשים, שאחד מהם צ'יץ', שלמה להט, שהיה מגד אחד. תראה, אם אתה כבר מזכיר את שלמה להט, או אני מזכיר את שלמה להט, הוא היה מפקד אחד הקרבות הראשונים הקשים, אולי הקרב הקשה ביותר באותו זמן, קרב כפר אוריה, כשהוא זה שבלם את ההתקפה על כפר אוריה, כשנפילת כפר אוריה הייתה משנה את כל המערך. זה ב-48. זה בתחילת 48. עכשיו, אבל הוא הביא את אריק שרון. עכשיו תחשוב על המצב, איזה מין טיפוס הוא. זרקו קצין מצהל לפני שהוא הלך לבית סוהר. הלך מישל שחם לאריק ואמר לו, שמה, בוא לירושלים, תהיה מגד. אני אזור, אני אתן לך אפשרויות, איפה לגור, תנאים, זה. אתה תלמד באוניברסיטה, אני אתן לך את כל האפשרויות, את כל התנאים, ותהיה מגד, ואתה תעשה את האימונים בגדוד בחופשת הלימודים בקיץ. ואריק שרון הגיע לירושלים, למד היסטוריה ומזרח תיכון, ונעשה מגד של אחד מגדודי ירושלים. אם אני גדוד 68, אבל אני לא בטוח ב-100%. ואז הייתה תופעה. כל, בקיץ המסוים הזה שאריק שרון אימן את הגדוד, הגדוד עשה אימונים באזור קטנה, שם על יד, על יד קריית ענבים, ועשה אימונים באש חיה מעבר לגבול. הנה, לא עוצר באדום, לא קיבל אישור מאף אחד, ונהרגו הרבה ירדנים. וירדן התלוננה, כי היו שוועדות שביתת נשק, ואם תבדוק אפילו את העיתונים באותה תקופה, הייתה ועדת שביתת נשק, הנציג עדיין התלונן, הנציג הישראלי אמר לא היה ולא נברא, אבל היום אנחנו יודעים, אני כבר יודע את זה הרבה שנים, לפחות פרסמתי בשנות ה-80, בהתחלה בשנות ה-70, ירדן התלוננה וצדקה. זאת אומרת, לא תמיד הערבים שיקרו. והנה, בחודש יוני 1953, כשאריק שרון, זמן קצר אחרי שהתחתן עם אשתו הראשונה, אחותה של אשתו השנייה, זמן קצר אחרי החתונה, איזה יום או יומיים, הוא ישב בביתו של שמוליק מטות, לא בבית, אלא בחצר, בבית הקרם. שמוליק מטות היה קצין בחטיבת ירושלים, ולמד לבחינות בהיסטוריה. הגיע ג'יפ של, של המחת מישל שחם, ואמר שהמגד, שהמחת קורא לך, אמר, יש לי, אני לומד. אמר, זה פקודה, אתה חייב לבוא. טוב, בא, הוא לא היה לו רכב, הוא עלה על הג'יפ, נסע למחנה שנלר. בשנלר אמר לו מישל שחם, וזה אני אומר לך, גם משיחה עם אריק וגם משיחה עם שחם. שחם נפגשתי 3-4 פעמים, עם אריק 10 פעמים. אומר מישל שחם, תשמע, בקרב נבי סמואל נהרג מוסטפה סמואלי. אחיו של מוסטפה סמואלי נדר נדר להרוג 100 יהודים במוטו מגנו. וכל יהודי שהיה הורג היה עושה חריץ על הקט של התומיגן. והנה הרג פה בירושלים מישהו, בערי ירושלים מישהו, וצהל לא מצליח לנטרל. תאסוף כמה חבר'ה מהאוניברסיטה וכמה חבר'ה שלך ממלחמת העצמאות, ותעשה פשיטה לנבי סמואל ותפוצץ את הבית של מוסטפה סמואלי. אם ביוני 1953 צהל לוקח איש מילואים ואומר לו תאסוף כמה אנשי מילואים ותעשה פשיטה, זה מראה לך מה היה צהל באותו זמן. אריק שרון אמר, יש לי אבל בחינות. אמר לו מישל שחם את משפט המחץ הבא. יש לך שתי אפשרויות, ללמוד היסטוריה או לעשות היסטוריה. עכשיו תחליט מה אתה רוצה. אז אריק שרון החליט לעשות היסטוריה, וריכז 7 אנשים.
מהחוג או מהמחלקה, אני יודע, למשפטים באוניברסיטה, הוא לקח את גוליבר, שיחד איתו היה בגדוד 32. נשלח לג'יפ לכפר יחזקאל להביא את שלמה באום. גוליבר, יצחק בן מנחם? יצחק בן מנחם, גם מכפר מלל, או מרמות השבים, אבל זה על יד. שלמה באום, שאני מניח שהכרת אותו, לא יכול להיות ירושלמי שלא ראה את שלמה באום. לפני שנים. זה מין טיפוס שנפטר לצערי לפני 10 שנים, לפני כמה זמן היה עשור למותו, היה לו עורף של פר ואוזני חמור. וכשהיית רואה אותו, אוזניים היו מאוד מאוד זקופות, ועורף כזה, כשאתה היית רואה עורף של פר, זאת אומרת חזק נורא, כנראה. והוא באמת היה מאוד מאוד חזק. ויש הרבה עדויות שיום אחד הוא התעצבן על הסוסה כשהוא חרש את השדה, נתן לה מכה והתעלפה. זה, אפילו אם זה לא נכון, זה הצ'יזבטים, היה לפלמח צ'יזבטים, יש גם ל-101 צ'יזבטים. והצ'יזבט הבא, שגוליבר, שזה גוליבר בארץ הגמדים, זאת אומרת ענק, שלמה באום אילף סוסה, וגוליבר אילף את שלמה באום. ובכן, אריק שרון אסף 8 אנשים, היה אחד... סעדיה, חבלן, שהוא היה בקבע, והיה אחד בשם פיאמנטה, איזה מין איש מודיעין לימים, שאחיו הוא איזה מין מזרחן, אז אותו פיאמנטה, אני לא זוכר, יהודה נדמה לי פיאמנטה, הוא היה איש מודיעין, אז היו 2 אנשי קבע נניח, ועוד 6 אנשי מילואים עם אריק שרון, והם, אחד מהם זה פלח, שמואל ניסים, עורך דין, היה עורך דין בכל אופן חיפאי, והם יצאו לפשיטה לנבי סמואל השמונה. אבל כמה שהם היו נמרים בעריות, זה נמרים בחורף. למה? כי הם לא היו מאומנים, הם למדו, וכשהם התחילו לעלות במעלה לנבי סמואל, ובכל זאת נבי סמואל זה הפסגה הכי גבוהה בערי יהודה, הם לא הצליחו לעלות, והם התעייפו מאוד מאוד. בקושי בקושי הם הגיעו עד איזה עץ, איזה 200 מטר מנבי סמואל, נשכבו מתחת לעץ, אריק שרון פקד על גוליבר, על סעדיה ועל שלמה באום, לא לפוצץ את הבית של מוסטפא סמואל, שזה בתוך הכפר, אלא היו 3 בתים בבנייה מחוץ לכפר, לפוצץ אחד מהם. אז יד צהל לא תהיה ארוכה עד אחיו של מוסטפא, ולפחות תהיה קרובה, אז הוא ידע שמחכים לו. הם ניגשו לבית, אבל יש שם סורגים. איך אתה פורץ את הסורגים? ואז גוליבר ושלמה באום תפסו את הסורגים ועקרו אותם, מה שמראה לך איזה כוח יש להם, ואפילו אם זה צ'יזבט, אוקיי, אתה רוצה לדעת מה תרבות ה-101, זה צ'יזבטי ה-101, ושמו שם חומר נפץ, ובאותו זמן היה פתיל רועם שקשרו, שהיו צריכים להדליק אותו, ואחר כך לספור 199-98, וכשהגיעו למספר 1, אין פיצוץ. וראו את חומר הנפץ, סביבו הייתה יוטה, סק, בוערת באש כחולה. מה התברר? שזה חומר נפץ של הטורקים שהבריטים לקחו מהם, היהודים לקחו מהבריטים והאכברים אכלו אותו. עכשיו, אני לא נכנס לשאלה אם באמת אכברים אוכלים חומר נפץ, אבל שוב, זה הסיפור. בפועל, הם אפילו את הבית בקצה נבי סמואל לא הצליחו לפוצץ. בינתיים ערבים שמעו את הרעש, יצאו עם גרזנים, עם סכינים, עם מגילים, עם כלשונים, עם רובי צייד, יהודים. החמישה מתחת לעץ עם אריק שרון ברחו כבר לעמק הארזים. למטה, לוודי, לעמק. שלמה באום וגוליבר הלכו לעץ, ואין סעדיה. טוב, לא מפקירים חבר בשטח. הם חזרו בחזרה, הרגו כמה ערבים, ראו את סעדיה אוסף את חומר הנפץ כדי להחזיר אותו ולהחזיר אותו לתקינות. אז גוליבר לקח אותו, הרים אותו ביד אחת, כי סעדיה היה, אז תימנים עוד היו רזים, בינתיים השמינו, לקח אותו, שם אותו על הכתף ורצו לעמק. הדבר הגדול של אריק שרון, אולי הדבר הכי חשוב שהוא עשה בחיים, אומרים על אריק שרון שהוא שקרן, זה עוד מגיע מבן גוריון שאמר, שיכול להיות מפקד גדול, אם הוא לא היה שקרן, ותמיד הזכירו את זה באספות בחירות. הדבר האירוני הוא, אם לא להגיד היותר גרוע מאירוניה, שהדבר הגדול ביותר שעשה אריק שרון, שהוא אמר את האמת. הוא כתב דוח. הוא כתב, הפעולה נכשלה. אין כמעט בתולדות צהל מפקד שכתב דוח נכשלתי.
ואם אריק שרון כתב נכשלתי, שלא יבלבלו את המוח על שקרנותו, כי אין אחד שלא שקרן. ואם רוצים באמת לבצע פשיטות, צריך להקים יחידה מיוחדת, עם נשק תקני, עם אימונים מיוחדים, עם אנשים א' ב', ואז אפשר יהיה לבצע פעולות כאלה. משה דיין, שהיה אז ראש אג"ם, התנגד. קודם כל, אריק שרון נתן את הדוח למישל שחם. מישל שחם עקף סמכות והביא את הדוח לבן גוריון ישירות. משה דיין התנגד כי הוא אמר, כל צהל צריך להיות טוב, לא רק יחידה אחת, למרות שהוא הקים לפני זה את סיירת 30. אבל בן גוריון הבין שבאו מים עד נפש, והוא החליט להקים את יחידה 101, ואת האיש שכתב את הדוח, החזיר לצבא למרות מה שהיה עם השוטר הצבאי, וקד על מקלף, שימנה אותו למפקד יחידה 101, והתחיל המהפכה. אנחנו נעשה כאן ברשותך הפסקה. אני מודה לך בשלב הזה דוקטור אורי מילשטיין, חוקר מלחמות ישראל. אנחנו עוסקים בצהל של ראשית שנות המדינה, אנחנו בשנות ה-50 המאוד מוקדמות, ואנחנו מגיעים לשלב של הקמת יחידה 101. תודה רבה לך בשלב הזה, תודה רבה לטכנאי שלנו רובי זומר, כאן איתן אלמוג, אקדמיה באלף.